מה קורה אנשים? כאן הלל פרודי, והיום רציתי לדבר על הבחור המושלם, הבחור החתיך, הסקס אפיל שלי. כל הסקנות שלכם שרמוטות, זונות, אוטיסטיות. לא, סליחה, לא הוא, רגע. אני פן וסקסי, אני חר. לא, מה זה? לא הוא, נו. 3, 8, 4, 6, 2, 9, 9. נו, מה? אפי הנמר. אני פורים, אני פורים שמח ובדרך. תמאות. רק לא הפעם בשנה, אבל להתארח. עכשיו אני לא הולך להתחיל בלרדת עליו, אני הולך להתחיל עם תחושות טובות. אני הולך להגיד את כל הדברים הטובים שאני חושב על הבחור הזה. דבר ראשון, הוא אוהב לשיר, אני לא יודע איזה שפה זאת, אבל הוא אוהב לשיר, וזה מה שחשוב. יא, אני אכלי בלביקי למוסה, בורם הנמוני ניום, ירני יום הריבים. דבר שני, הוא אוהב לבוש כובע של נמר, זה תחביב שלו. דבר שלישי, הוא מאושר! תראו אותו, תראו איזה חיוך יש לו, תראו איזה מאושר הוא. ככה. אז אתמול הסתכלתי בפייסבוק, אני עושה את זה כל יום, כל יום אני על הפאקינג פייסבוק. כל יום אני על הפייסבוק! אני רואה שאפי הנמר העלה סרטון לפורים. עכשיו אני נכנס לזה ואני לא מצפה לצרחות, ליריקות, לילדים שעושים זין, אבל לא. זה מה שראיתי, והייתי חייב לעשות על זה סרטון. שלום חברים שלי, שלום יפים שלי, שלום מתוקים שלי. אני פשוט חולה על הפתיח שלו. שלום יפים שלי, שלום חמודים שלי, שלום יפים שלי. אבקש לא לזרוק נפצים וחזיזים בחג פורים. יש אנשים שחולה לב, אנשים, נשים בהיריון. אתה לא שם לב שיש ילד בן 12 שעושה זין מאחוריך, כאילו, מה הקטע? אנשים שזה מפריע להם לישון בלילה, חולה לב, אתם מגזימים. החתיכת סומסום הזאת, החתיכה הקטנה הזאת הורגת אותי. נפץ זה לא צחוק, פורים זה פורים, אבל אתם בני זונות, שאלוהים ייקח את כל מי שדורג נפצים, שיקבר אותו חי, ולא ירד את הזריחה, שיראה רק נחקה, יא בני זונות, יא חול שרמוטה, פסונה, מי שזורק לפץ, שאלוהים, ייקח אותו לדש! הפריים האחרון של הסרטון, הפרצוף האחרון, הבעת פנים שהוא נותן, זה הדבר הכי טוב בעולם. עכשיו, אני לא יודע אם הוא טרול, אני לא יודע אם הוא צוחק, אבל מה שאנחנו רואים זה בחור שמח, בחור שממש נראה כמו תפוח אדמה צלוי. שמוליק! אפי הנמר, אם אתה רואה את זה, אני אוהב אותך. זה היה הסרטון של היום, אם אהבתם, אל תשכחו לעבור באינסטגרם, בפייסבוק, בפלייסבוק, בפוקיטה. קיצור, אם אהבתם, תנו לייק על הסרטון, ואני אראה אתכם בשבוע הבא, ויאללה, ביי.